עמוס עם הקייק. יצאנו בשבת בבוקר ובעצם ראינו את עמוס בפעולה בתחביב החדש שלו. את עמוס כמה שאלות. איך הגעת לתחביב הזה? אני גדלתי במעגן מיכאל על יד הים, היה לנו חינוך ימי אמיתי, למדנו וכל בילינו, זה היה מקום הבילוי העיקרי. ובגיל 70 החלטתי שהגיע הזמן לחזור, יש כבר זמן, והתלבטתי מה בדיוק לעשות, בדקתי כל מיני אפשרויות, מאוד משך אותי העפיפונים המקפצים האלה, אבל זה קצת אקסטרימי מדי בשביל גיל 70, ובדקתי את הסאפ, בת אחותי היא מדריכה והיא נתנה לי ללמוד, לשוט בזה קצת, סאפ מאוד מודרני היום, התלבטתי לקנות גלשני רוח, בסוף הגעתי לקייק, לאח שלי יש משהו דומה לזה וניסיתי אותו והחלטתי שזהו זה. כשאתה בין שמיים ומים, מה זה נותן לך? מה התחושה שאתה מרגיש? להיות בים, במיוחד בימים שהים שקט וצלול ורואים את הקרקעית והנוף הוא מדהים, זה גם טוב לגוף קצת לחתור ולעשות קצת פעילות וגם לנפש, לראות את זה, לפתוח את, את הראש למשהו אחר לגמרי, זה מין תרפיה כזאת שמספיק לעשות אותה פעם בשבוע, פעם בשבועיים, בשביל להרגיש אחרת קצת. עמוס, תגיד, לא קשה לסחוב את כל הקייק וכל הפרוצדורה הזאת מסביב, להעמיס, לפרוק, שוב להעמיס ושוב לקשור? הקייק הזה שוקל 24 קילו, בערך משקל של נכד בגיל 10. לא כבד, קצת קשה להחזיק אותו ולתפוס אותו, והיה לי תקלה שהוא עף על השמשה ועל המראה של האוטו ושבר אותה. ופיתחתי שיטה שאני מתכוון לרשום עליה פטנט, איך בצורה מאוד קלה ופשוטה. כל הפרוצדורה מהבית עד לים לוקחת לי בערך 20 דקות, וכנ"ל חזרה. לא קשה, טיפה יותר זמן מאשר ללבוש נעלי התאמנות ולהתחיל ללכת, אבל זה שווה את זה. עמוס, איך אתה מחליט מתי לצאת לים? זה מתי שמתחשק לך, רק כשהשמש זורחת? יש אתרים שנותנים תחזית של מזג אוויר כללי, יש כאלה שנותנים תחזית של גלים ברמת דיוק גדולה מאוד, כל שעה איזה גובה בדיוק יהיו הגלים, ויש גם מצלמות שמצלמות בזמן אמיתי את החוף, כך שגם אם התחזית לא הייתה מדויקת, אפשר להסתכל לפני שיוצאים ולהחליט אם כן או לא. אז זהו, למדתי, ותראי איזה להקה יפה של קורמורנים עוברת פה. קורמורנים שדגים שם. אני קניתי לי חכה, אבל לא הצלחתי לתפוס אף דג, ומצאתי שבסופר הרבה יותר קל לתפוס אותם. אבל הם דייגים רציניים מאוד, הקורמורנים האלה. על פי רוב הם בבודדים, אחד, שניים, סוללים להמון זמן ובמהירות עצומה הם שוחים מתחת למים. מה זה התנאים האידיאליים בשביל לקחת קייק למים? התנאים האידיאליים תלוי למה. לרוב הפעמים שאני יוצא זה פשוט לחפש את היום שהים שקט כמו היום, ממש בלי גלים וצלול, ורואים למטה ממש פנימה לתוך המים. בקיץ יש גם עניין אחר, לתפוס גלים. הקייק הזה הוא מאפשר לתפוס גלים. אז אם יש ים, לא גלים מדי, אבל עם קצת גלים, זה הנאה מסוג אחר, לתפוס גלים. אבל על פי רוב, פשוט לחפש יום של ים שקט, שקט ובלי רוח. זה הולך ביחד. עמוס, יש לך יופי של תחביב, והוא תחביב בעצם אישי. אז איך המשפחה, האישה אולי במיוחד, מקבלת את הספורט שלך? האישה רק קצת מפחדת, חוששת שזה נורא מסוכן הים, ואני על פי רוב גם לא לוקח אגורת הצלה, כי אני ממש לא מרגיש צריך במרחק כזה שאני שט וביום כזה טוב, אבל לא מפריעה. ובעצם מה שאני הייתי מאוד רוצה זה שהנכדים ייכנסו לזה ויבואו, הם עוד קצת קטנים וקצת חוששים, אבל אני חושב שבקיץ הזה כבר נתחיל לחנך אותם ולקחת אותם לשוט בסירה הזאת, אני בטוח שהם ייהנו מזה. לפחות אלה שיודעים לשחות בגיל 12, 13, אין להם שום בעיה. הביתה. הביתה, ביי ביי לים.